בוקר טוב ושבוע טוב. לראשונה מזה שנים הסתיים הקציר ביישובי עוטף עזה בצורה שקטה ומוצלחת. ללא בלוני תבערה, ללא שריפות, ללא רקטות חמאס. עכשיו תבינו, משך שנים שילמה מדינת ישראל לחקלאים פיצויים מראש כדי שיקדימו את הקציר כשהחיטה עוד ירוקה והיא לא נשרפת. ולכן היא איכותית פחות ושווה פחות. אסור לחזור אחורנית. בזמן הקרוב לצערי מדינת ישראל תצא למערכת בחירות שבמהלכה פעולות ממשלה מסוימות כבר לא יתאפשרו כמו שאתם מכירים. לכן אני מבקש מכם, מכל השרים, לנצל כל יום, כל שעה וכל דקה שעוד נותרה כדי לנקות שולחן, להוציא לדרך, להאיץ את כל מה שאפשר לפני פיזור הכנסת. אני מזכיר לכולם, האחריות שלנו כלפי אזרחי ישראל ממשיכה גם בתקופת בחירות. כמו שאנחנו מבקשים, אנחנו גם עושים. אני שמח שהיום, בישיבה הזאת, אנחנו נספיק להוציא לדרך שורה של פרויקטים, כולל שיקום ושדרוג העיר טבריה, תוכנית חירום של שרת התחבורה להתמודדות מול הפקקים, סיוע לדיור לצדלניקים שהיו איתנו בלבנון ואנחנו צריכים לדאוג להם וזה נתקע הרבה שנים. תוכנית לרתימת ההייטק הישראלית לחדשנות אקלימית בהובלת גם משרד החדשנות, גם משרד איכות הסביבה וכמובן האוצר, ופעולות לקידום פטור מוויזה לארצות הברית. אבל יש עוד הרבה, ויש לדעתי בערך יום-יומיים, אז תספיקו כמה שאפשר. אני מבקש לנצל את ההזדמנות ולהודות לכל אחד מכם, חבריי השרים. אני ראיתי כל אחד מכם עובד איש-איש או איש-אישה במשרדו, במקצועיות, במסירות, למען כלל אזרחי מדינת ישראל. אף פעם לא שמעתי מישהו פה דואג למגזר שלו או למפלגה שלו, אלא לכלל אזרחי מדינת ישראל. זו הייתה ממשלה מצוינת שנשענה, כן, על קואליציה מורכבת. ופה בחדר יש קבוצת אנשים שידעה להניח בצד מחלוקות אידיאולוגיות, להתעלות ולפעול למען מדינת ישראל. ובעיקר הוכחנו שאפשר לעבוד בחריצות וביושרה ביחד למען אזרחי ישראל. לכן אני מבקש להודות לכל אחד מכם, שותפיי השרים, ולראשי המפלגות. לידידי שר החוץ יאיר לפיד, ובהצלחה בעוד יום-יומיים, שר האוצר אביגדור ליברמן, שר הביטחון בני גנץ, שר המשפטים גדעון סער, שרת התחבורה מרב מיכאלי, שר הבריאות ניצן הורוביץ, יושב ראש רע"מ שאיננו כאן, ידידי מנסור עבאס. אני גם מבקש להודות לשני שרי מפלגתי, שרת הפנים איילת שקד ושר הדתות, עכשיו סגן מתן כהנא, שעשו עבודה נהדרת. חבריי השרים, תודה רבה על השותפות, על השנה המוצלחת שעשינו למען אזרחי ישראל, ובעזרת השם נמשיך לעשות. תודה רבה.